מה שמאפיין את אנשי הסגל בקריה האקדמית אונו, שרובם המכריע לא למד רק משפטים, אלא מסוגלים לנתח כל תופעה משפטית, ובכלל כל תופעה חברתית, מנקודת מבט רב-תחומית, מאחר והם למדו תחומי דעת נוספים. הם למדו ביחד עם משפטים או כלכלה או פסיכולוגיה, מתמטיקה, מוזיקה, אומנות, ובעידן של שבירת גבולות אנחנו חייבים להשתמש בכל הרוב גנויות הזאת על מנת לנתח תופעות משפטיות. מעבר לאנשי הסגל שאותם בררנו בקפידה ובררנו באמת את הטובים שבטובים, בררנו אותם אפילו מתוך אלו שהם חתני וקלות פרס ישראל, את אלו שעומדים לפני קהל ויודעים להרצות בפניו. כי לא תמיד יש קורלציה בין איש סגל שהוא חוקר דגול ועל מוניטין בינלאומיים לבין יכולתו לעמוד מול קהל ו... להרצות. אנחנו גם את אלו שהמוניטין שלהם בכלל לא עומדים בספק, אנחנו מעמידים במבחן הוראה על מנת לתת לסטודנט את שירות ההוראה הטוב ביותר שאפשר להעלות על הדעת. אבל מעבר לכך שמדובר בנבחרת מצוינת, הרי להבדיל מאנשי סגל שאולי נמצאים במוסדות אחרים, שבעיניהם העולם היה הרבה יותר מושלם אלמלא היו בו סטודנטים, בקריה האקדמית אונו אנחנו מאמינים שהסטודנט הוא במרכז העולם שלנו. הוא באמת הנמען שאנחנו נבראנו עבורו, על מנת לתת לו את שירות ההוראה והמחקר הטובים ביותר. תסתכלו מי בעצם הבוגרים שלנו ומי קבוצת האוכלוסייה שלומד בקריה האקדמית אונו, הייתי אומר, המיקרו-קוסמוס של חברה הישראלית. אתם תתקלו בבוגרי ובוגרות צבא ושירות לאומי כצעירים. אתם תתקלו בתופעה שיחידה במינה, אני חושב, לא רק בישראל, אלא בכלל בעולם. שקבוצות של אנשים עם קריירות שהם חלקם קריירות מזהירות, מנהלי משרדי רואי החשבון הגדולים ביותר, 300 במספר הגיעו ללמוד בקריה האקדמית משפטים, למעלה מ-150 רופאים, חלקם עם מנהלי בתי חולים ומנהלי מחלקות, הגיעו ללמוד משפטים, כך באמצע החיים, למעלה מ-400 קציני צבא וכוחות הביטחון והמשטרה, לפעמים שדירת הפיקוד המרכזית בצבא, לרבות תוכנית אופק היוקרתית. אותם צעירים שמסומנים להיות במטכ"ל העתידי, באו ללמוד משפטים בקריה האקדמית אונו. ואנחנו מאמינים בכך שלימודי משפטים בקריה האקדמית אכן מקנים את הידע במובן של כוח להציב יעדים בכל תחומי החיים שאותם תבחרו וגם להשיג אותם.